שלום לכולם, טל, אני מקווה שאתה מתרגש. זה סרטון שהכנתי, מצגת עם כל מיני תמונות שלך. מקווה שתאהבו כולם ותהנו. אוהבת. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים, שוב תופסת השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת, והריח הזה ששורט לי את הלב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלום, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. מתנות קטנות, כיוונו בחרת ואותנו קידשת, ברוך אתה אדוני. במקום שהיום נגמר, בזמן שהלב מתחיל, לילה חוזר ומתגבר ונסגרים מעגלים, יש תנועה מדומה והרכבות חוצות הרים, בחזרה לנקודה בנסגרים מעגלים, מעגלים מעגלים, איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים, נאחזים באנשים, מעגלים מעגלים, איך שאנחנו נשארים, מתעוררים ליום חדש, חוזרים לשוב מנסים. אולי הלילה נשאר, אם שוב תבואי לבקר, העדינות שלנו יחד, יש בה משהו מסנבר, להיזרק אל תוך הלילה, להשתכר מאור אחר, להתנפץ אל החיים, להאמין לא לוותר. מעגלים מעגלים, איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים, נאחזים באנשים, מעגלים
שאנחנו נשארים